כל עוד שהיו בחטא המרגלים למעלה מגיל 20 שנה ומעלה, מתו בכל ה-40 שנה. כל שנה מתו, מתוך ה-600,000 האלה, היו מתים 15,000 ופרוטרות, ועוד. כל שנה. עכשיו, מתוך 600,000 בשנה הראשונה, מי יודע מי ימות? כל ה-600,000 רבותיי חופכים קברים, ושוכבים בתוכם בלילה. מי קם בבוקר? קם. מי לא נשאר בקבר, מכסים אותו. אתם יודעים איזה פחד? אני אומר, כל החטפו קברים, כולם שוכבים בפנים, ונראה מה יהיה בבוקר, אולי תקום, אולי לא תקום. מפחיד, אה? איך הם הלכו שם? באיזה פחד? עם מלא. בבוקר היו אומרת, יצא בת קול יוצאת ואומרת, יבדלו חיים מתוך המתים. היו חלק קמים, חלק בפנים, חסים אותם, בוכים, הולכים. שנה הבאה עוד פעם, חופרים גברים, שוכבים, יבדלו חיים מתוך המתים. עוד פעם שנה הבאה. אחד הדברים שיש לנו רבותיי בשמחות של עם ישראל, זה נקרא ט"ו באב, וימים טובים לישראל כט"ו באב. למה? הגמרא מביאה שם כמה וכמה סברות במסכת תענית, פסקו לכאורה עצים למערכה, שבט בנימין הותר לבוא בכלל, וכן על זה הדרך. אבל אחד הדברים, הגמרא אומרת, פסקו מתי מדבר מלמות. מה? מה זה פסקו מלמות? אם נגמרו כולם והם הפסיקו למות, אז מה השמחה הגדולה? אז מתו כולם, מה? אלא אומרת הגמרא, פסקו מלמות, האחרונים, ה-15,000 האחרונים נשארו חיים. איך? הם הלכו לישון, בתשעה באב נכנסו לתוך הבור, חפרו בור שכבו. בבוקר כולם חיים, בנה לא יכול להיות. זהו, זה האחרונים, זה מים האחרונים חובה, זה אלה נכנסים בטוח מתים. נכנסים שוכבים כמו בבוקר, וואה אני חי. בוא נה תיגע בי, אתה חי? אני חי, זה חלום, ואנחנו חיים, חיים כולכם היום. כנראה תהיינו בחשבון החודש, מחר עוד פעם שכבו. כשהגיע תדבב לחודש, ט"ו באב אמרו חלס, לא יכול להיות תהיינו עד תדבב. עשו יום טוב, אבותיי, כולם שואלים למה 15 האחרונים ניצלו. שהם התפללו! תגידו, אני אשאל אתכם שאלה, אם אתה שוכר בתוך הקבר ואתה יודע שבתוך, בשנה הראשונה, כשאתה שוכר בתוך הקבר ואתה יודע שיכול להיות שאתה לא קם בבוקר, אתה מתפלל או לא מתפלל? אוהו, אתה מתפלל. אוהו! נו, אז הפך חיסרון. בשנה הראשונה, כל אחד שכב בקבר אמר, כן, יכול להיות שאני אמות, אבל בנו, מה הסיכוי? מתוך 600,000 דווקא אני... פללת עם חצי לב, 3/4 לב, אפילו 99% לב זה לא מספיק. בשנה האחרונה שיודעים שהם ה-15 האחרונים בטוח מתים, שם הייתה תפילה אחת, רק כיוון אחד. One way ticket. אתה יודע מה זה? קו אחד. בנו שואלים, שמה, אם אתה לא עוזר לי, אני מת. עזור לי! אין מי שיעזור לי! הוא נשאר אחד. שפחי כמיים ליבך. כשאתה תבין שאף אחד לא יכול לעזור לך, ורק השם יכול לעזור לך, כל אשר יקרא בשמי ימלט. שמעת? נקודה. נגמר. פה זה נגמר, פה זה התחיל ופה זה נגמר.